כן, המצב בהודו עם הקורונה באמת קשה. רואים שם את התמונות המחרידות כל יום, אנשים נאנקים שם, חוסר בציוד. יצאה אתמול משלחת אווירית עשרות טונות של ציוד רפואי, מכונות הנשמה מישראל להודו. באמת מחמם את הלב. גם ארגונים פרטיים כמו יד שרה ששלחו להם מכונות הנשמה, הם זקוקים שם לכל עזרה. מדינות מכל העולם שלחו לשם סיוע, ובאמת יפה לראות את הסולידריות ואת העזרה של... אנחנו תמיד כאלה שמתנדבים לנסוע. אבל באותו עניין,